הפייסבוק שלי נפרץ, כמו שאתם כבר יודעים, ופתחתי פרופיל חדש. עם זאת, אני כבר מעביר לכם פה את הלקח מהעניין הזה. מה הלקח? לשנות סיסמה לעתים תכופות. כלומר, אחת לנגיד חודש, חודשיים ככה, להחליף סיסמה. לוודא, אבל זה לא שלהוסיף סימן קריאה בסוף או משהו. לשנות סיסמה, כן? שיהיה משהו אחר. ובנוסף, יש לפייסבוק מה שנקרא אימות דו-שלבי, שזה מוסיף על רמת האבטחה. זה אומר לקבל הודעת SMS ברגע שאתם רוצים להתחבר. אוקיי? הפורץ למשל, הנשמה הטובה פתח את האימות הדו-שלבי שאני ניסיתי לאפס סיסמה. איך אני יודע? כי הסיסמה שאני רציתי לאפס הגיעה לאייפון 11. לי אין אייפון 11, מעכשיו אני אומר. ומה עוד? בעיקרון, כל הודעה שבאה ממקור אנונימי, כל הודעה שבאה ממקור שהוא לא משהו שאתם מכירים ומבקש שינוי סיסמה, פרטים אישיים, עזרה וזה, לחשוד ביג טיים ולא ללכת על זה כזה בקלות. אני הייתי באיזושהי אופוריה, לא משנה היה מה שהיה, נפלתי על העניין הזה, מודה. עכשיו תורכם לא ליפול על זה. ים נעים.